מצא במחלקה ללימודים קלאסיים וגם במחלקה לפילוסופיה באוניברסיטת בר אילן. הוא חיבר שני ספרים על סוקרטס, אך גם כתב מאמר נקרא Greek Philosophy and the Mishnah. כלומר, יש לו רגל אחת שם ורגל אחת כאן, ואין זה מפתיע בהתחשב בכך שהדוקטורט שלו היה על הרמב״ם, הדוגמה המפורסמת ביותר במורשת ישראל לשילוב של לימודי קודש ולימודים כלליים. אם חזרנו 2,000 שנה אחורה עם ההרצאה המלומדת של פרופסור שפרבר, אנחנו חוזרים עוד 400 שנה, עוד יותר אחורה, בנושא של סוקרטיס ומודה. תודה רבה. אני מאוד כשהתחלתי לחשוב על הנושא הזה, בהקשר הזה, הדבר הראשון שעלה לי בראש הוא שהשיטות של סוקרטיס לא כל כך רלוונטיות היום, כי סוקרטיס דיבר עם קבוצות מאוד קטנות של תלמידים, ולא ניתן הרצאות באולמות כאלה. אבל עכשיו שאני ראיתי את מה שפרופסור מזור עושה, אני רואה שיש אפשרות גם בטכנולוגיה הזאת לעשות את משהו דומה לזה גם היום. בכל זאת, אני רוצה לעמוד על ההבדלים גם בין השיטה שראינו הבוקר ובין מה שסוקרטיס היה עושה, ואני רוצה לשים דגש לא רק על העניין של המתודה, אלא גם על עוד שני נושאים חשובים, המטרה של החינוך והתוכן של החינוך, כי הרי זה לא רק מספיק לפאר תוכן לא מעניין עם בדיחות והצגות ותמונות, אלא צריך להיות גם תוכן מעניין שהתלמיד יגיש בסוף שהוא שמח שהוא למד את זה, שהוא מרגיש שזה העשיר אותו. אז בואו נתחיל עם סוקרטיס. סוקרטיס בוודאי היה מורה מסוג מסוים, היו לו תלמידים מדהימים, אפלטון וקסנופון, אריסטיפוס ואנטיסטניס, ובמידה מסוימת כל התרבות המערבית אנחנו תלמידים שלו. אבל הוא לא היה מורה בצורה קונבנציונלית בכלל, הוא לא לימד אף אחד באופן פורמלי, הוא לא קיבל כסף כמובן ללמד. היו מורים ביוון, היו גם מקצועות כמו נפחות, בנייה, יצירת קדים ועוד מקצועות פרודוקטיביות כאלו, שבדרך כלל נמסרו מאב לבן או נלמדו על ידי שוליה, והם נודעו כמקצועות בנאוזיות, זאת אומרת, מקצועות שאף אחד לא היה רוצה להתעסק בהם אם לא היה צריך בגלל הכלכלה, בגלל הפרנסה. רוב האזרחים באתונה לא רצו ללמוד דברים כאלה. ובנוסף לזה, כל עיסוק שהיה רווחי נחשב לבושה. למה שבן אדם יעשה משהו בשביל כסף? מה, הוא צריך את הכסף? למה הוא צריך את הכסף? אין לו אדמות, אין לו אחוזה. באמת, לעשות משהו בשביל כסף בעיני היוונים היה נחשב משהו קרוב לזנות. כי זה אומר שאתה לא עושה את הדברים שאתה רוצה לעשות, אלא אתה עושה דברים שאחרים רוצים שתעשה בכלל שחסר לך כסף. והיווני המכובד לא היה צריך לעבוד בשביל כסף. ובמובן הזה, סוקרטיס, למרות שהוא היה עני, היה אתונאי מכובד. הוא לא עבד בשביל כסף. מה כן עשה אתונאי מכובד? הדרך הטוב ביותר לבנות את היום זה להתאמן בגימנזיון, להסתכל על תחרויות באתלטיות. היוונים כמובן התאמנו בעירום והיו גאים בכך שזה לא הפריע לריכוז שלהם. בין התחרויות בגימנזיונים היה אפשר גם לשוחח עם חברים על נושאים פילוסופיים. הגימנזיונים המפורסמים ביוון, כמו האקדמיה והליקאון, היום ידועים יותר כמרכזים של פילוסופיה מאשר כגימנזיונים, כי העירוב בין החינוך הגופני לבין החינוך הפילוסופי
קרה שם בגימנסיון. בערב, אם יש לך מזל, אולי תקבל הזמנה לסימפוזיון, ששם יהיו הצגות מוזיקליות, ריקודים, הצגות, שירה, שיחות מעניינות וגם אוכל ויין. אני מסביר את זה מכיוון שכדי להבין את המטרות של החינוך ביוון, אתה צריך להבין את ההקשר ואת המטרות, את מה, בשביל מה אתה מחפש את החינוך הזה. המטרה של החינוך היה להיות מה שנקרא ביוונית איש קלוס קגפוס, איש יפה וטוב. אין ביטוי בדיוק כמו זה בשפות שאני מכיר, באנגלית לפעמים קוראים לזה ג'נטלמן, אבל זה נותן רושם לדעתי קצת יותר מרובע ממה שצריך. ביידיש היינו אומרים מנץ', וזה אולי קרוב יותר לקלוס קגפוס מאשר ג'נטלמן. בעברית אני ממש לא הצלחתי למצוא משהו בו. אולי, מה? אין דבר כזה, לכם אין דבר. אני לא בטוח שזה נכון, והבן שלי הציע לי אחלה גבר. לא מקבלים, בנוסף לזה שאתה תהפוך להיות אדם יפה ומכובד, החינוך הוא גם כמובן עוזר להיות אזרח טוב, מי שמסוגל לשרת בצבא כחייל או כמצביא, להשתתף באספות עם, בהחלטות של המדינה, או כמצביע או כדובר. החינוך הזה היה עוזר לבן אדם לעזור לחברים ולהכניע את אויביו, לטפל בעניינים האישיים שלו, לנהל את הבית ולפתח יחסי אהבה עם אנשים שהוא אוהב. עכשיו, בשביל המטרה הזאת, היוונים חילקו את החינוך לשני חלקים. אחד, גימנסטיקה, בשביל הגוף, והשני, מוסיקה, זה מה שהם קראו לזה, מוסיקה בשביל השכל, הנשמה. אני רוצה לשים קצת את הגש על הגימנסטיקה, כי זה לדעתי אחד הדברים שאנחנו מזניחים היום. זה היה המרכז, שם אתה הולך להתאמן בגימנסיון. וזה כמובן, בנוסף לזה שתורם לבריאות ולחוסן גופני, אפלטון למשל האמין שזה מביא גם מעלות רוחניות, שזה הופך לבן אדם לחזק בנפש שלו ולא רק בגוף שלו. זה שהוא יכול לעמוד מול כאבי גוף, זה מחזק את הנפש. וזה שהוא יודע לנצח בתחרויות האלו, זה נותן לו הרגשה של כושר נפשי גם. צנפון חשב שצייד היה אחד הדרכים הטובים ביותר לחנך את הנוער. הנוער אוהבים מאוד לרוץ, ובמיוחד לרוץ אחרי ענבת, זה דבר שמשמח את הלב. וזה גורם לבן אדם להוציא את כל הכוחות שלו, כאשר יש לו מטרה ברורה שהוא רץ עבורה. אני לא בעד, כמובן, אני ממש נגד צייד, אבל אני קודם כל מביא לכם את הרעיונות. אולי אנחנו יכולים בעידן הטכנולוגיה שלנו להמציא ארנבות וירטואליות. מוזיקה זה השם הכללי של מוזיקה, שירה, ספרות, מתמטיקה, פילוסופיה, היסטוריה, מדע, וכל מה שאנחנו מלמדים באוניברסיטה היום. שירה היה דווקא דבר מאוד מרכזי ביוון בכלל. לא רק לומדים את זה, אלא אנשים שלא היה להם הכשרה במיוחד בשירה, היו משוררים. אייסקליס, סופוקליס, הם לא הלכו לבית ספר של כתיבה יצירתית, אלא הם היו משוררים בגלל שהם שמעו את השירה של הומרוס, והם שיננו גם את השירה של הומרוס, והם גם פיתחו בעצמם את השירה.
יוונית גם באצלנו, בתלמוד ידוע כשפת השירה. ביחד כל זה נקרא חינוך ליברלי. אולי מילה אחת על הביטוי הזה, הרעיון הוא לא שאתה ליברלי במקום קונסרבטיבי. זה לא העניין בכלל. המילה ליברלי מציין בן אדם חופשי, בן אדם שקודם כל אינו עבד, אבל בנוסף לזה אינו משועבד לצרכים כלכליים, הוא בן אדם שיכול לעשות עם החיים שלו מזמן שלו מה שהוא רוצה. והבעיה שהתעורר ביוון, אני חלבה שזה היה מתעורר אצלנו יותר, הבעיה שהתעוררה אצלם היה, אז אם כן, מה אני עושה עם הזמן שלי? והפתרון לזה היה העניין של חינוך ליברלי, זאת אומרת, ללמוד דברים שאתה יכול לעשות בזמן הפנאי שלך. לכן מוזיקה היה חשובה, לכן שירה הייתה חשובה, כי יש לאנשים הרבה הרבה פנאי. גם היום ללמוד תורה, זה הביטוי היהודי של העניין הזה, של חינוך ליברלי, זה דבר. למה צריכים חינוך בשביל זה? צריכים חינוך מכיוון שזה לא, זה לא נעים, זה לא כיף בהתחלה להתעסק בדברים האלה. זה דורש הרבה הכשרה. בן אדם שאין לו את ההכשרה, שיש לו פנאי ואין לו מה לעשות עם זה, ואתה אומר לו, לך תקרא ספר כזה או כזה, הוא לא ייהנה מזה. למה הוא לא ייהנה? כי הוא לא התרגל לזה. האמונה הבסיסית כאן הוא שבן אדם שונה מבעלי חיים אחרים בכך שכדי להגיע לפעילויות האנושיות והמזנחות ביותר, הוא צריך הכשרה. הוא צריך שנים של לימוד כדי לפתח את היכולות האלה. זה הרקע בקשר לתכלית החינוך ביוון. עכשיו, סוקרטס, איפה הוא נכנס לסיפור הזה? הוא לא היה אתלט גדול, אבל אפלטון מספר לנו שהוא עמד פעם כל הלילה בשלג, מתבונן באיזו שאלה תיאורטית, והשינה לא השתלטה עליו. סנפון אומר לנו שסוקרטס המציא את המחול האירובי, כי במשנה של סנפון סוקרטס מסביר את כל היתרונות הבריאותיות של המחול. אז הוא כן היה במידה מסוימת עסוק בחינוך גופני. הוא גם שר במשנה של סנפון, כמו רב חסידי, וכך שהיה לו גם כישרון מוזיקלי. אבל סוקרטס ידוע יותר בשביל השיחות האינטלקטואליות שלו. כמו שאמרתי, הוא לא לימד בצורה פורמלית, אבל הוא לימד כל הזמן. כמו שאומרים, מימיו לא סך שיחת חולין. בואו נסתכל על כמה הערות של סוקרטס במשתה של סנפון. אני התכוונתי לחלק את זה, אבל צילמתי רק 20 דפים, כי לא ידעתי מה עומד להיות כאן, אבל אני אקרא לכם מן הספר המאוד יפה והעניין הזה. באמצע המשתה, קליאס מציע להביא זמין, כי הוא כבר נתן להם מראות יפות ואוכל טעים, עכשיו זמין. חלילה, אמר סוקרטס, שכן כשם שבגד אחד לא יפה לאישה ואחר, ובגד אחד יפה לאישה ואחד יפה לגבר, כך גם ניחוח אחד מתאים לגבר ואחר לאישה. אף גבר אינו מבשם את עצמו למען גבר. ואכן, איזה צורך יש לנשים בתוספת בוסם, במיוחד אם הן קלות, כמו קלותיהן של ניקרקוס ושל פיתבלוס, שהרי הן מדיפות ניחוח בעצמן.
וריח הזית שבגימנסיון, שהוא ישנו, חביב יותר אנשים מבוסת, ובהיעדרו הן הורגות אליו אף יותר. ועוד, כל המבוסמים בבוסן, עבדים ובני חורים כאחד, מעדיפים אותו ניחוח. אך ריח זיית אפם של בני חורים דורש לפני הכל עיסוקים מכובדים וזמן רב כדי שיהיו נעים, כדי שיהיה נעים ומתאים לבני חורים. אוקיי, מה זה? בשביל מה אני הבאתי את הדוגמה הזאת? סוקרטיס לוקח את ההצעה הזאת של בוסן ולוקח אותו לכיוון אחר, קודם כל. הוא רוצה שנבין שבוסן זה נחמד, אבל יש דברים הרבה יותר טובים. הוא מביא אותנו כמובן לעניין של מעלות ועיסוקים מכובדים, כמו העיסוק בגימנסיון. זה לא רק זה. זה לא רק שהוא אומר שעדיף להתעסק בדברים יפים מאשר בהנאות הגוף. מעבר לזה, הוא אומר שבעצם הבושם הטוב ביותר זה לא הבושם הגופני, אלא קודם כל מתחיל עם השמן זית, שזה ריח שהבן אדם חוזר מהגימנסיון עם הריח הזה, זה לטענתו מעורר משיכה מהנשים, וגם הוא מדבר על הזיה של הגימנסיון, שגם הוא טוען שזה ריח נעים לנשים. אבל למה? למה שהריחות האלו יהיו נעימים? לא בגלל הריח, אלא מה? מה? זה מסמן. זה מסמן, זה מעיד על העיסוק. כמו פרסומה מודרני, הוא יודע שהמוצר עצמו אינו הדבר שאנשים רוצים, אלא כל מיני מה שסביב, כל האווירה, כל האסוציאציות שאתה יכול לחבר למוצר, הם מה שמושכות, ומה שמושך ביותר, הוא אומר, זה העיסוקים האלו של בן אדם חופשי של קלוס קגפוס. זאת אומרת, שבסופו של דבר, מצד אחד, הוא משבח את המעשים האלו יותר מאשר השיטים, אבל מצד שני, הוא בעצם אומר שהמעשים האלו הם סוג של תכשיט. זה לא רק שעדיף להתעסק בדברים לא יפים או בדברים נפשיים, אלא שהדברים האלו מוסיפים לכן של הבן אדם יותר מאשר הקוסמטיקה. וחשבתי גם על משהו דומה לזה בספר משלי, שכתוב שם, שמע בני מוסר אביך, ואל תיטוש תורת אמך, כי לוויתכן הן לראשיך וענקים לגגרותיך. אותו רעיון שהיופי נמצא במעשים טובים, בחוכמה, ולא רק במראות וריחות. אני רק אציין עוד כמה דברים שסוקרטיס היה אומר. סוקרטיס את צנפון במיוחד, אם שמתם לב, אני שמתי דגש עליו, כי אני מניח שהסוקרטיס של אפלטון יותר מוכר לכם, אבל הסוקרטיס של צנפון נתן הרבה עצות פרקטיות. כידוע לכם, הוא התחתן עם אישה מאוד קשה, והוא אמר שהוא עושה את זה בכוונה. אבל יום אחד הבן שלו התלונן שהאימא מדברת איתו בצורה קשה מדי. וסוקרטיס, זה בסדר? לא שומעים אותי? הוא אמר לו, תעשה כאילו שהיא שחקנית, אל תיקח את זה אישית. זה עצה, גם היום אולי זה קצת קשה לעשות, אבל אז מילים היו מאוד חשובים, כי זה הכבוד שלך, איך שמדברים איתך,
ובציבור זה דבר אישי מאוד, והוא כאן, הוא נותן לו הרעיון להתרחק מזה, הוא שובר את מה שנקרא the shame culture, ומנסה לקדם האנשים לא להתייחס למה שיש בחוץ. המפתח לאושר זה בנו ולא בשינוי ההתנהגויות של אחרים. הוא גם המשל אותה, הוא המשיל אותה לבהמה ואמר, היא לא נושכת, אז מה הבעיה? זה גם דוגמה של מה שפרופסור מזור אמר, לקשר דברים מקטגוריות שונות כדי להגיע לרעיונות חדשים. הוא גם נתן הרבה עצות כלכליות. הוא הסביר למשל שאושר זה דבר יחסי, היחס בין ההכנסות לבין התשלומים, לא, ההוצאות. אז אתה יכול להיות עשיר עם הכנסות מאוד נמוכות, אם אתה לא צריך לשלם שום דבר, וזה הפתרון של סוקרטיס. הוא אכל רק פיתה עם חומוס וסלט. רוב האנשים לא היו מרוצים עם תפריט כזאת, אבל סוקרטיס היה שמח עם זה. אבל למה? למה? איך אפשר להיות שמח עם זה? זה לא שאתה יכול רק להגיד לעצמך, תהיה שמח עם חלק קטן. זה קל להגיד, אבל איך אתה עושה את זה? סוקרטיס אמר שהוא לא צריך לקנות תענוגות בשוק, מכיוון שיש לו תענוגות בנפש שלו. מה הם התענוגות האלה? וזה מחזיר אותנו לנושא של החינוך הליברלי. זה נשמע אולי מוזר, אבל אחד היתרונות של חינוך ליברלי זה כלכלי. אם אתה נהנה מלקרוא ספרים, מלנגן בכלי נגינה, מלשוחח עם אנשים אינטליגנטיים, אתה לא צריך להשתמש באוכל בתור בידור. אתה לא צריך ללכת לחופש רחוב ויקר. אתה יכול לבדר את עצמך. כמו שאמרתי, ללמוד תורה או חוכמה, זה אחד הדרכים הזולים ביותר לבדר את עצמך ובצורה שגם משפר את השכל ואת האופי. אני תמיד צחקתי שאשתי היה לה יום הולדת, הייתי קונה לה ספר משומש. והיא מאוד שמחה, כי זה נתן לה הרבה שעות של הנאה. אני לא יודע אם היא הייתה אומרת את זה גם היום, אבל זה משהו שהיא אמרה אז. אוקיי, אז אומרים לי לסיים. אני רק רציתי לציין את התלמידים של סוקרטיס, כדי להוכיח שהוא היה מורה. אחד התלמידים הפחות ידועים זה אריסטיפוס. הוא הלך בכיוון אחר לגמרי מסוקרטיס. הוא מאוד אהב לקנות דברים יקרים בשוק. ראו אותו פעם חוזר עם תרנגולת מאוד יקרה, ולעגו עליו, מה זה, אתה פילוסוף? למה אתה שילמת כל כך הרבה כסף על התרנגולת הזאת? אז הוא אומר, ואם זה היה זול, אם זה היה זול מאוד, היית קונה את זה? אז הם אמרו, כן, אם זה היה זול מאוד, הייתי קונה את זה. אז הוא אומר, אז אתה שם יותר מדי דגש על הכסף. כל התלמידים של סוקרטיס הלכו לכיוונים שונים. אפלטון מיוחד, קסנופון היה איש צבא, הוא הדגיש את החשיבות של חוזק נפשי, יכולת לעמוד בכל משימה, לא לישון, לא לסגת מקור, מחום, משום דבר. כל אחד מן התלמידים של סוקרטיס הלך לכיוון אחר, ואני חושב שזה אומר הרבה הרבה על סוקרטיס כמורה. הוא לא ניסה לכפות עליהם דעות, הוא ניסה להעמיד, אבל גם לא רק לתת להם לדבר, להעמיד לפניהם שאלות מסוימות, השאלות החשובות, שבהם, בניסיון לענות על השאלות הספציפיות האלו, כל אחד מן התלמידים שלו הלך לכיוון אחר והבין איך להגן על דרכו. תודה רבה.